לעשות מבצע מיוחד כזה, בהיקף כזה, אני חושב שזה היה מהמבצעים המורכבים ביותר שהיו אי פעם, תוך פרק זמן מאוד קצר, תוך כדי לחימה, היה אירוע מיוחד מאוד, ללא ספק. האירוע הזה הוא בהגדרה אירוע בעורף האויב, במעוז החיזבאללה, במקום הכי מאוים, במקום שיש הכי מעט מודיעין, שאתה יודע איך אתה נוחת במקרה הטוב, גם זה אתה לא יודע, אתה לא יודע איך אתה חוזר. קשה מאוד לתאר במילים מה זה אומר לשלוח קרוב ל-200 איש ללב ליבו של בעל בק על הקרקע במבצע כזה. כשעלינו למסוקים, אנחנו הלכנו בידיעה שאנחנו הולכים להתעכל. ועושים ניהול סיכונים שבאמת הוא לא הימור, הוא נשען על היכרות ועל המיומנות, על המקצועיות, על שפה משותפת, אז יש פוטנציאל שיצאו דברים טובים. התכנון נראה תכנון של סוג התכנונים, שזה מדע בדיוני. 4, 3, 2, 1, יוצץ. יש פה מסר מאוד עמוק של צבא הגנה לישראל ומדינת ישראל. אנחנו נגיע לאויבים שלנו בכל מקום.